ערב טוב לכולם. אנחנו בפתח פרשת ויגש, סיימנו את מקץ, נתחיל בויגש. עדיין אנחנו באותו תוכן עלילה, הסיפור של יוסף והאחים. מתארת לנו שרשרת מאורעות דרמטיים שהתחוללו בביתו של יעקב אבינו, מתקופת מכירת יוסף עד הסוף הטוב, אחרי תקופה ארוכה של סבל, שהמשפחה הייתה שבורה ומפורדת, עד שהגיעו לאחדות, לשלווה, לביטחון, ודווקא בגלות, שהתאחדו כולם בארץ גושן, במצרים. עכשיו, אחרי כל כך הרבה שנים, יוסף סוף סוף מתגלה לאחים, אני יוסף, ועכשיו צריכים האחים להודיע לאבא שלהם שהסיפור שהם סיפרו לו לפני כל כך הרבה שנים בעצם היה בלוף. זה לא דבר פשוט, לבוא לאבא שלך להגיד לו, עשיתי כזה מעשה. בכל משפחה אחרת בעולם, בין ביהודים, בין בגויים, אם אדם היה מגיע עכשיו לאבא שלו ואומר, יוסף חי, רימיתי אותך. שמתי לך כותונת, תבולה בדם, שמתי לך כותונת, בתבולה בדם של עיזים, ועכשיו בעצם התברר, שרימיתי אותך, ולא היה באמת יוסף, ידענו שהוא חי ואנחנו מערימים עליך. מתי יוסף נמכר למצרים? גיל 17, 12 שנה היה במאסר, אז עכשיו הוא בגיל 30 שליט על כל מצרים. עכשיו סוף סוף יעקב אבינו מגלה שהבן האהוב שלו באמת חי. איזה אבא היה יכול למחול לבנים שלו על כזה דבר? פה משמע מהסיפור שיעקב אבינו מחל להם יחסית די בקלות. לא כתוב בתורה שהקפיד עליהם או קילל אותם, או כי חס וחלילה יכול היה לקלל אותם. למשל נוח שהתעורר מתרדמתו ששתה יין, ישר קילל את הנכד שלו, ארור כנען, עבד עבדים יהיה לאחיו. כי כנען הוא זה שקרא לאבא שלו חם, כדי לראות שאביהם נוח שיקור באוהל, ואז הם סרסו אותו, כיוון שלא רצו שיהיה לו עוד בנים, כדי שלא יהיה יותר מתחרים על הירושה. אז נוח מיד כלל אותו, ועד היום הצאצאים של כנען בעולם עדיין מקוללים בכללה הזאת של העבדות. אבל הנה אנחנו רואים שיעקב אבינו, שעכשיו התברר בעצם שרימו אותו בניו בכזה עוול שזועק לשמיים, שבן אחד היה לו בזמנו, לפני שבנימין נולד בפטירת רחל, בן אדם יש לו בן עכשיו, אחד שהוא לומד איתו, אחד שהוא מאהובתו רחל, שגם נפטרה בגיל צעיר, בסוף לוקחים ממנו את הבן על עניינים של קנאה, דברים כאלה שלא נתפס בשכל. כמובן רבותיי, מי שחושב שאפשר להבין את העומק של הפרשות בתורה, ולהבין באמת באמת את כל הסיפור מאלף עטף, אז הוא חי בדמיונות. אין לנו את העומק, אנחנו לא מגיעים אפילו ל10% מהעומק של הפרשה. כל החומש כולו סתו מאלף עטף. במיוחד אומרים חז"ל, סיפור הבריאה. אדם קורא את פרשת בראשית, איך הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשישה ימים, כל יום משהו אחר, ואיך זה נברא ואיך זה היה. אז יש לו מין כזה ציור בראש, איך זה באמת צמח, ואיך החיות, ואיך יצאו וכו'. אבל יש כאן מיליוני פרטים שלא מתוארים, הרי זה מתואר בראשי פרקים. לך עכשיו תבין את כל הסודות שמעורבים פה, 1,000 שנה, 1,000,000 שנה תלמד, לא תבין רק את הבריאה עצמה. ולהפך, החכמים אומרים שכמה שאתה יותר תעמיק בזה, לא רק שלא תבין יותר, אלא תבין פחות. זה יבלבל אותך יותר. יבלבל אותך. ממילא אנחנו לא יכולים להבין את כל העומק של הפרשה, גם יש דברים שהתורה דווקא מחמת הצניעות או מחמת כבודו של אדם מסוים התורה הכביעה. לא כל דבר התורה חשפה. מה שצריך לימוד לדורות כדי ללמד את העולם, איך אדם גדול יכול ליפול, איך אדם קטן יכול לעלות, כל מיני דברים שהקדוש ברוך הוא מעוניין שאנשים ילמדו, אז מכניסים את זה בתורה ומסבירים לך. יש דברים שהתורה הכביעה, לא אמרה למשל, מה באמת היה החטא האמיתי. יש כל מיני דעות בחז"ל, אחד אומר ככה, אחד אומר ככה, אבל לא יודעים בוודאות. בכל אופן, כשמגיע, שולחים את שרח בת אשר ליעקב אבינו, שהיא תתחיל לשיר שעוד יוסף חי. היא מוכשרת, היא מנגנת בכינור וכו'.
אז היא שרה ליעקב אבינו, עוד יוסף חי, עוד יוסף חי, זה מכין לו כבר את ה... מכין לו את הראש, כאילו, מה זאת אומרת עוד יוסף חי? מה זאת עכשיו התחילה לשיר לי פה עוד יוסף חי? כלומר, מתחילה להביא לו עירורים. מכינים אותו, למה? שלא חלילה יקבל איזה תקף לב, מה, אחרי כזה חדשות מרישות? ולאט לאט באמת מתברר שיוסף חי, ומיד יעקב אבינו רוצה למהר להגיע מצד אחד למצרים, כדי שלא יקרה שיפטר ולא יראה את בנו. מצד שני, אין דבר סנוע עליו יותר מלרדת לגלות. למה? כי הוא יודע שמי שנפטר בחוץ לארץ, לעתיד לבוא בתחיית המתים, הרי יעקב אבינו ידע את הקץ, שבא יעקב לפני פטירתו לגלות את הקץ, מתי תהיה הגאולה, באיזה דור, איך זה יהיה בדיוק, שיעקב בא לגלות את הקץ לבניו, והקדוש ברוך הוא העביר את זה ממנו, בלבל אותו, כדי שלא לא יגיד להם את הקץ. רואים אבל שיעקב אבינו היה לו תמונה בראש, הוא ראה את הסוף מבחינה נבואית. בכל אופן יעקב ידע שבזמן שתהיה הגאולה ותהיה תחיית המתים, יקומו הנפטרים שהם באפר, אז אלה שקבורים בחוץ לארץ לא יקומו בחוץ לארץ. אחד שקבור בניו יורק לא יקום בניו יורק ויקח מונית ל-JFK ויגיד לו, שמה, אני, הסבות שלי בארץ תוררו, חזרו לחיים, ואני גם כן עכשיו יצאתי פה בקווינס מהקבר, עשה טובה, קח אותי עכשיו, אני מצטער מהחול ככה על הבגדים, אתה צריך להבין, אני הייתי קבור 1,000 שנה, אז קח אותי בבקשה ל-JFK, אני מהר צריך עכשיו להגיע לירושלים, זה לא הולך להיות ככה. איך באמת יקומו הנפטרים? כולם קמים בארץ, אבל יש איזה מעל מיליון יהודים שקבורים בחוץ לארץ בעולם. אז איך, מה, הם יקומו בארץ? מי שצריך לקום, הצדיקים שאמורים לקום בתחיית המתים, אלא מה? הקדוש ברוך הוא עושה מחילות, עושה להם מנהרות מתחת לאוקיינוס. ראיתם פה היום שחופרים מנהרה כמה שנים לוקח? עד שעושים את המנהרות ועד שעושים... זה לוקח שנים. צריך שהעצמות של כל הנפטרים הצדיקים יתגלגלו, יגיעו לעמק אחד בארץ ושם יקומו לחיים. רק מה, כתוב בקבלה, בזוהר, שהגלגול מחילות הזה זה דבר שהוא כואב. מסתם לא כואב מבחינה פיזית, כי אין פה רגשות, אין מערכת עצבים. אז אם העצמות עפות ומתגלגלות, הכאב הוא לא כאב לגוף. אין גוף עדיין. אין גוף, אין כאב. בעובדה שהנשמה יוצאת מהגוף, היא לא מרגישה שום כאב של הגוף. אפילו הגוף מפורק בתאונה, הנשמה לא... לא מרגישה את הכאב, כי בזמן שהיא מחוץ לגוף אין מערכת עצבים. רק כשהנשמה נכנסת לתוך הגוף, אז היא מרגישה את הכאבים. הגוף כל הזמן היה מפורק, אבל אין נשמה, אין רגשות. אז ממילא עם העצמות, קל וחומר שאין רגשות. אז מה זה, זה כואב? איזה כאב יש? כנראה שיש כאן איזה כאב רוחני. אולי אני יכול לנחש שהכאב הוא בושה. בושה זה כאב הכי נורא מבחינה רוחנית. איזה בושה יש? אז מה, הוא קם בתחיית המתים, הוא צדיק. אלא שלא זכיתי להיקבר בארץ. לכן יש אנשים שהם כותבים בצוואה שלהם שבזמן שהם ייפטרו מן העולם, רוצים שיקברו אותם בארץ. מצד שני, הזוהר אומר שמי שנקבר, מי שנפטר בחוץ לארץ, לא להביא את גופתו לארץ. כי כתוב, לא תטמאו את ארצי. מה אתה מביא גופות של נפטרים לטמא את הארץ? הרי גופה של מת היא מטמאה. מה אתה מכניס תומה לארץ? היית מביא אותו שיפטר בארץ, אז אין בעיה. עכשיו שהוא כבר נפטר בחוץ לארץ, קבור אותו בחוץ לארץ. זה הזוהר. אבל לפי הפשט, מותר לעלות גופה של נפטר יהודי לארץ. ויש הרבה נפטרים שקנו קברים, בזמן שהם נפטרים, לוקחים אותם ישר במטוס ומביאים אותם לארץ. רק מה? היה כאן רב אחד פה במנהטן, שהיה בתקופה של רב משה פיינשטיין זצ"ל, שהוא תלמיד חכם גדול מאוד, הרב הנקין קראו לו, והוא כתב לבנים שלו לקבור אותי דווקא בניו יורק. לא בגלל שהוא היה מקובל והולך לפי הזוהר, הוא היה דווקא גדול בפשט. הסיבה לזה, כי לא רצה להטריח את בניו כל שנה לנסוע ליורצייט שלו, כל שנה ושנה לנסוע לקבר, לקנות כרטיסים, להביא את הבנים, את הכלות, את הנכדים, לנסוע להזכרה, זה לא דבר של מה בכך.
אמר אני רוצה להיות קבור איפה? ליד בניי ובנותיי, שיוכלו 5-10 דקות לבוא לבית הקברות ולבקר. יש שאלה בכלל, האם בכלל יש מצווה ללכת לקבר של אדם, לקבר של אביו? האם יש בזה בכלל מצווה ללכת לבית הקברות? מה אתם אומרים? ביום הסקרה? ביום השנה. יום השנה אדם רוצה ללכת לבית הקברות ולקרוא שם תהילים לעילוי נשמת אביו או אמו וכו', או אשתו או בעלה. אדם רוצה לבוא לבית הקברות, יש בזה מצווה או לא? מה אתם אומרים? כן. התשובה היא, החזון איש למשל לא אחז שזה מצווה. חזון איש, הגאון מווילנה הלך פעם אחת והתחרט אחר כך, לא רצה ללכת יותר. יש כאלה שאומרים שיש דווקא עניין, יש כאלה אומרים מה ללכת, למה ללכת לבית קברות? למה ללכת למקום של תומה? הרי שמגיעים לבית הקברות צריך להחביא את הציציות. למה? למה צריך להחביא את הציציות? נא לא לפצח גרעינים ואגוזים, הסברתי את זה 1,000 פעמים, זה לא דרך ארץ. שבן אדם מדבר בשיעור תורה, לא אוכלים לו בפנים דברים שעושים רעש, אנחנו לא טוקים. הטוקי בכלוב עושה רעש. בשיעור תורה, זה שיעור תורה, זה לא שיעור על מתמטיקה או פוליטיקה או ספורט. זה כבר ביושבים מושב לצים, אז כבר עושים את כל השטויות שבעולם, אז גם אוכלים ושותים. שיעור תורה צריך לכבד את השיעור תורה. אתם יודעים שבכנסת אסור לאכול. מה הבעיה? בן אדם רעב, רוצה קצת לאכול, לשתות קצת, מה הבעיה? זה לא דרך ארץ, זה לא כבוד התורה. אותו דבר בתוך ישיבה, אסור לנמנם, אסור לישון, צריך לשבת בכובד ראש, לא מזרקים ככה על הספה כאילו אתה בחוף הים. כשבן אדם יש לו אימת התורה, אז הוא עושה חשבון לפני איך בשיעור תורה, כן? חוץ מזה שאני באופן אישי, הצפצופים האלה מאוד מפריעים לי, יש כאלה לא מפריע להם כל הרעשים, אבל ברגע שיש כל הזמן צפצופים, ימין, שמאל, באופן סטריאופוני, זה מאוד מאוד מפריע לשיעור. בכל אופן, איפה היינו? אמרנו שהוא הולך לבית הקברות והצטער. אז אמרנו, היום שבן אדם הולך לבית הקברות, יש שם תומעה. אומרים שיש כזה מצווה שזה נקרא לועג לרש. מה זה לועג לרש? שהנפטרים הם עכשיו קבועים, אז זה מבחינת מצוות הם רש. מה זה רש? אני. שהוא היה חי, אז הוא היה כל יום מרוויח הרבה מצוות. עכשיו אין לו יותר הכנסה. כי הוא שוכב בקבר, הוא לא יכול למשל לקיים מצוות ציצית. עכשיו אתה בא לו עם ציצית, הנפטר מקנה. אבל איזה נפטר? יש שם עצמות, מה? הוא כבר 50 שנה, מזמן התולעים גמרו לאכול את הגופה. אחרי 11 חודש, בדרך כלל לא נשאר כלום. מה עכשיו, מה זה לא יגלה רעש? אלא, מה רואים מכאן? לפי הקבלה מסבירים שחלק מהנשמה של האדם נשארת בקבר לתמיד. זה הסיבה גם שיש הרבה שהולכים לקברות צדיקים להתפלל שהזכות של הצדיק שקבור שם תעזור לי לפני בורא עולם. הכוונה לא חס וחלילה שמתפללים לצדיק עצמו, זה הגבול בין להיות עובד עבודה זרה לבין להיות אדם עובד השם. אדם שהוא עובד עבודה זרה הוא מתפלל לרב שקבור שם שיעשה בשבילו ויעזור לו וכו', במקום להתפלל להשם מתפלל לאדם בשר ואדם שנפטר. והאדם שיש לו יראת שמיים, אז כיוון שהוא מכבד את הצדיקים שקבורים בבתי הקברות, הוא בא לקבר של צדיק, הוא לא להתפלל לצדיק, חס ושלום, אלא להגיד שהזכות של הצדיק הזה שקבור פה, תעמוד לי לתפילה לפני השם. כן, יש גם כמה צדיקים למשל, שהם בחייהם כתבו בספרים שלהם, שמי שיבוא ויתפלל או שילמד תורה, או שילמדו בספרים שלהם, אז הם יעשו כל שביכולתם להיות עבורם מליצי יושר בשמיים. למשל, אחד מהם זה הפלא יועץ, הרב אליעזר פאפו בבולגריה, שיש עד היום הרבה שולחים לקבר שלו שמה. הוא אמר שמי שילמד בספר שלו הוא יעשה כל שביכולתו ללמד עליו זכות בשמיים. מה עכשיו אתה צריך שהוא ילמד עליך זכות? תהיה צדיק, המעשים שלך ילמדו עליך זכות. אלא מה? כולם מבינים שאם יש לך עורך דין צדיק ישר בעל שם טוב, עצם זה שאתה כבר בא איתו לבית הדין,
כבר מתייחסים אליך אחרת, כל הזעם של השופט פתאום ירד, החלפת עורך דין, באת עם עורך דין שהוא יש לו שם טוב, הוא הסכים לייצג אותך, סימן שהוא יודע שאתה באמת חף מפשע, כי העורך דין הזה לא מייצג רוצחים, הוא לא מייצג אנסים, אנשים שהוא יודע שהם לא בסדר, הוא לא רוצה להוציא אותם לרחוב, אלא הוא לוקח אנשים שהוא יודע שהם חפים מפשע, רק נעשה להם עוול, נעשה להם עוול, והאנשים האלה הם באמת עכשיו מיוצגים על ידי עורך דין. אז ברגע שבא אחד כמו הרב אליעזר פאפו, כל שאר הצדיקים, והוא מליץ בעבורך, מליץ יושר, ממילא, אז יש לך כבר מדרגה בבית דין, תראו מי מייצג אותו, תראו מי מתפלל עליו. ואם יש לך אבא כזה, אבא שלך היה רב גדול או סבא שלך, אז זה הרי זה כתוב מפורש בפרקי אבות. איפה כתוב בפרקי אבות שיש זכות אבות? מי זוכר איפה? ואתם העוסקים עם הציבור לשם שמיים, כן? מעלה אני עליכם כאילו עשיתם, אף על פי שזכות אבותם עומדת בידם. זה שאתה החזרת את איציק בתשובה ואת אבי ואת מושי ואת כל אלה, אז לכאורה אתה מחזיק, וואו, אני בזכותי, תראה, הבן אדם הזה בזכותי ככה, והוא בזכותי ככה, והוא בזכותי ככה, וזה טעות. כי מי שמבין את הפרקי אבות יודע שבעצם מה שגרם לאותם אנשים באמת לחזור בתשובה, זה הזכות אבות שלהם. זה הסבא שמתפלל על הנכד הזה, כי כתוב בני בנים כבנים. נכד זה כמו בן. וברגע שהנכד שלך מחלל שבת ואתה צדיק בשמיים, זה עושה לך בושה גדולה מאוד. תראה איזה פלגמטים יצאו ממך, כבוד הרב. איך נתת שיקרה כזה דבר? איך בזמן שהבן שלך הכניס אותם לישיבה קצת, עקומה קצת, איך לא קמת וצעקת? אז אפילו שאתה צדיק גדול, כל עוד יש לך כזה נכד, זה בושה נוראית. לא עושה עם עצמו כלום, מובטל, יושן, לא טעם ולא ריח אין בו. זה בושה גדולה לאבא. אפילו אם האבא לגמרי חף מפשע, וכל שכן הסבא, מהבושה לגמרי אי אפשר להתנתק. סוף כל סוף יש לך בן לא נורמלי. אני אתן לכם דוגמה. יש איזה רב חשוב מאוד בארץ, מפורסם. אומרים עליו שהוא מצדיקי הדור. והרב הזה יש לו בן שהוא אוטיסט. פעם הוא בא לתת כאן דרשה בקווינס, ואני ראיתי מחזה מאוד מעניין. בזמן שהוא דרש לקהל של מעל 100 איש בבית הכנסת, הבן שלו, אם לא יודעים שהוא אוטיסט, הוא נראה רגיל, הוא יושב ככה וזה, פתאום הוא קם ועמד מולו עם הידיים ככה, והיה עושה לו ככה בפנים בזמן שהוא מדבר לקהל, והיה עושה לו ככה ומשמיע כל מיני קשקושים וקולות, ואני מסתכלתי טוב טוב על הפרצוף של הצדיק הזה, והוא לא יניד אף אף ככה איזה 3-4 דקות הוא מדבר והילד עושה ככה, עד שבסוף אמר לו, לא זוכר מה היה השם שלו, אמר לו שב, ביקש ממנו לשבת, ואיכשהו הילד הלך ישב. וכולם היו נבוכים. מצד אחד כולם מבינים מה זה אשמתו של הצדיק. נתנו לו נשמה של אוטיסט, זה נשמות גבוהות. מה זה אוטיסט? זה אנשים שהם פגועים במוח. המוח לא מתקשר כמו אדם רגיל. אז מצד אחד נתנו לצדיק הזה לגדל נשמה כזאת של צדיק אוטיסט. מצד שני, הוא מביא איתו לדרשה שהוא יודע שבעצם הוא יביא לו בושות בדרשה. אף על פי שכולם מבינים שבעצם אין לו בכלל על מה להתבייש, כלום, מה יש לו להתבייש? מה זה אשמתו? זה גזרה משמיים, זה גם לא תלוי בזה אם אתה צדיק או רשע. אם אדם נולד לו ילד אותי, זה לא ראה שהוא לא צדיק. להפך, לפעמים דווקא בגלל שהוא צדיק גדול נתנו לו את הנשמה הזאת. הפוך במה שחושבים. הרבה חושבים אם קיבל עונש. נתנו לו עונש משמיים. הפוך, טיפש, זה נשמה של יכול להיות שזה אחד מצדיקי הדור. שכמה פעמים אולי אמר איזה משפט שלא היה צריך להגיד, התגלגל 10, 20, 30 שנה במוח כזה של אוטיסט, עושה את התיקון שלו ומגיע למדרגות הכי גבוהות בגן עדן. ונתנו אותו דווקא לרב הזה. זה לא פשוט. העולם הזה הרבה מפרשים אותו הפוך. מה שחושבים שזה כללה זה בעצם ברכה. ולפעמים מה שחושבים שזה ברכה, אין כללה יותר גדולה מזאת. כל אדם שיגידו לו עכשיו, רוצים לתת לך מיליארד דולר מתנה. אתה מעוניין?
אתם מכירים מישהו שיגיד לא? אה? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל יהיה בדברו. מי מכיר מישהו שיגיד לא? כמה אנשים זכו בלוטו ונהרס להם החיים? כמעט כולם. חוץ משניים, עשו פה תחקיר באמריקה, חוץ משניים שדיווחו שזה היה לטובה, כולם הודו שזה הרס להם את החיים. גירושים, צרות, בגידות, השקעות כושלות, בסוף עוד נכנסו לחובות. זה הביא להם כללה בחיים. אז אני שואל אתכם, אם רוב האנשים רואים שזכייה בלוטו ב-98% מהמקרים זה כללה, למה כולם משתוקקים לזה וממלאים תפסים? כי כולם אומרים, לי זה לא יקרה. אני כן יהיה בסדר, אני אעשה בזה צדקה. כמה אנשים מתפללים להיות עשירים כדי שיוכלו לבנות איזה בית כנסת או ישיבה או לתרום לדיסקים, ומה קורה כשמגיע הכסף ליד שלהם? שוכחים. שתשאל אותם מה עם ההבטחה שעשית, הוא לא יבין על מה אתה בכלל מדבר. אני? אתה מתבלבל, זה לא הייתי אני, כבוד הרב. אז זה המציאות, ברגע, תראו, כל עוד אין לו את הכסף, הוא בוודאי בלב שלם רוצה שיהיה לו את הכסף כדי לבנות את הישיבה. ב-100%, תחבר אותו עכשיו למכונת אמת, חד וחלק הוא עובר את הבחינה. זה מראה שעכשיו אם היה לו את המיליון דולר לבנות לך בניין, לבחורי ישיבה, מיד הוא היה נותן את הכסף. ומחר שהוא יזכה במיליון, תראה איך הוא לא נותן כמעט כלום. אולי יזרוק לך איזה חצי עצם. מה קרה? אתמול המכונת אמת הראתה שהוא ב-100% רוצה לתת. לא שקר, לא יש כאלה אחד בפה, אחד בלב. אז מה קרה שלמחרת שהוא זכה בכסף ופתאום אפילו לא רוצה לשמוע על מה שהוא דיבר? התשובה לכך היא, כל עוד לא היה לזה נפקמין על ההלכה, זה לא היה עניין הלכתי, עוד היצר הרע לא עבד. מה, היצר הרע עובד סתם? מתי היצר הרע מתחיל לעבוד? שזה נהיה הלכה למעשה. הלכה למעשה, עכשיו בכלל אין עניין, מה? עכשיו יש אדם, הוא כבר דואג מה יהיה כשהוא יהיה בן 20. מה אתה דואג? אתה עכשיו בן 10. זה לא שייך עכשיו בכלל. שנגיע אז לגיל 20, נראה איך מתמודדים עם הבעיה, אם היא תבוא. מה עכשיו שייך לדבר על זה בכלל? זה לא נפקמין על ההלכה בכלל. סיפרתי לכם פעם על הסיפור של הדוד שלי, עליו השלום, שהוא בא לחכם בן ציון אבא שאול, זצ"ל, ואמר לו, כבוד הרב, אני עובד באמקור, ואני עכשיו עומד לקבל פנסיה, עוד חודש, חודשיים, ובפנסיה שאני אמור לקבל אחרי שנים של עבודה, או שאני אוכל לקנות בית ברמלה, שלם, במחיר מלא, בלי משכנתה, או שאני אצטרך לקנות בית בירושלים, חצי מהכסף ילך לדאון פיימנט, למשכנתה, וחצי אני אצטרך משכנתה על הבית. מה עדיף? בית משולם ברמלה לפנסיונר, בלי הוצאות, בלי שכר דירה, או חצי בית בירושלים, ואת החצי השני משכנתה, ובעצם אין לי הכנסה. כי אני, זהו, אני לא עובד יותר. אז מה הרב היה צריך להגיד לו? רמלה או ירושלים, נכון? מה אמר לו? שיהיה לך את הכסף ביד, תבוא אליי שוב עם השאלה הזאת. אז הדוד שלי מיד נלחץ. מה כבוד הרב רואה שאני לא אקבל את הכסף וזה? אומר לו, תירגע, תירגע. מה? אומר, כרגע אין לי סייעתא דשמיא משמיים לענות לך על השאלה. כי הדוד שלי שאל אותו, מה ההבדל עכשיו או עוד חודשיים שיהיה לי את הכסף ביד? השאלה היא אותה שאלה, חצי בית בירושלים או בית שלם ברמלה? מה, התשובה תשתנה עוד חודשיים? זה אותו עניין. אמר לו, עכשיו זה סתם שאלה תיאורטית. אין לי סייעתא דשמיא. שזה יהיה עניינים של הלכה, אני צריך לתת לך תשובה מה השם רוצה. אתה באת אליי, אני עכשיו, אני השרת של השם, לא? אני לא עושה את זה בשביל כסף, לא עושה את זה בשביל כבוד, לא עושה את זה בשביל שיגידו, אני הפוסק. זה בשבילי סתם כאב ראש כל השאלות האלה. אבל אני משרת את הציבור, מנצלים את הידע התורני שלי, לשאול אותי הלכות, נכון? או הלכה למעשה בחיים, שידוחים, מקום עבודה, מקום מגורים, לעלות לארץ, נשאר בחוץ לארץ, שואלים אותי. ברגע שעכשיו השאלה היא הלכה למעשה, רוצים תשובה, השבוע הולכים לעשות או לא לעשות, מחר חותמים עסקה או לא, רוצים לדעת.
אז עכשיו יסיעת הנשמיים משמיים. אז תשאלו אותי, רגע, רגע, אבל כמה פעמים קרה בהיסטוריה שבאו לחכם, שאלו אותו על שידוך, שאלו אותו על עבודה, שאלו אותו על לקנות בית, והוא אמר לעשות, ובסוף יצא מזה רע. היה עוגמת נפש גדולה מאוד. גם זה נגמר בגירושין, או גם העבודה בסוף גנבו לו ופיתרו אותו, והוא כבר היה עדיף בעבודה הקודמת, או שבאמת הוא נכנס עם השותף כמו שהרב הציע לו, ובסוף השותף גנב לו את כל הכסף. אז אם ככה, למה אני צריך לסמוך על דעת של חכם, רק בגלל שהוא יודע גמרא ותוספות ותורה וקצת זוהר, אני צריך שהוא יגיד לי אם לקנות או לא, מה אני טיפש, אני מחליט, המקום הזה טוב, העסקה טובה, אני קונה. מה אני עכשיו צריך לשאול באורים ותומים? אני אעשה בעצמי וזהו. מה הטעות פה? אנשים לא מבינים. כל היהדות היא בנויה על דעת תורה. מאז ומעולם, ממשה רבנו, מתקופת התנאים, רואים שזה היה המסורת בעם ישראל. אפילו חכמים גדולים לא עברו על דברי חכמים אחרים. רבי עקיבא היה בבית האסורים בגיל 120. בגיל 120, אחרי שהרומאים תפסו אותו מלמד תורה ברבים, שמו בן אדם בגיל 120 בבית האסורים. בארץ עכשיו עומדים להוציא חוק, שרת המשפטים, כל מי שמגיע לגיל 80 ונתפס בעבירה לא ילך לכלא. מה הטעם לשלוח זקן בן 80 לכלא? מה זה יועיל? מה, הוא סכנה לציבור בגיל כזה? הבן אדם כבר רגל אחת בעולם הבא, במיוחד אם הוא חולני וחולה וכו'. מה עכשיו סתם יבזבזו מיליונים של שקלים, התביעה, להעביר ראיות, שנתיים, שלוש, יהיה משפט, עד שיגמר המשפט רוב הסיכויים הוא גם בכלל ייפטר מן העולם עם הצער. מה נרוויח מזה? זה עכשיו דנים בזה, אם זה יצא לפועל או לא, אני לא יודע, אבל תכלס דנים על זה שגיל 80 ומעלה לא שייך בצוהר. אולי יגידו, שב בבית, אל תצא, נשים לך איזה צמיד על הרגל, אל תצא מהבית עד יום מותך. קודם עכשיו שנכניס אותך 10 שנים מעשר, תחתום. אתה בן 80, שב בבית עד היום שתיפטר מהעולם, אל תצא, לא אינטרנט, מגבילים אותו. שלא ימשיך לגנוב, לא פגישות, לא כלום, חוץ ממשפחה, אלה ואלה, נגמר הסיפור. אתה בבית צוהר בבית שלך, ותאכל על חשבונך, לא על חשבון משלם המיסים. תודו שיש כאן הרבה היגיון. הרומאים לא היה להם היגיון, לקחו את רבי עקיבא, דווקא את רבי עקיבא, הכניסו אותו בכוונה לבית האסורים כדי לשבור את המורל של העם. בסוף, אחרי שסרקו את בשרו במסרקות של ברזל, ראיתי באיזה מדרש כתוב, באיזשהו מקום, שחתכו את האור שלו, את הבשר שלו, לחתיכות של בשר ומכרו את זה באטליז. שמו את זה באטליז עם שלט, שזה הגופה של רבי עקיבא, חתוכה לחתיכות, עד כדי כך. שומעים? אז זאת אומרת, מה שמשה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא כשהוא ראה בנבואה לפני שנגזר עליו לא להיכנס לארץ, אז הקדוש ברוך הוא העמיד אותו על הר והראה לו כל הדורות עד ביאת משיח. כשהוא ראה את רבי עקיבא, אז משה שאל את השם, זו תורה וזו שכרה? איפה הצדק? אדם כזה הכי גדול בהיסטוריה של עם ישראל, היהודי הכי גדול בהיסטוריה, בגיל 120 נתת לו כזה סוף? איפה התורה ואיפה השכר? אז הקדוש ברוך הוא השתיק את משה רבנו, אמר לו שתוק, כך עלה במחשבה. מה זה כך עלה במחשבה? זאת אומרת, עם הצדיקים אני מדקדק כחוט השערה. אנשים רגילים, על כל 10 עבירות אולי אחת אני נותן להם איזה סתירה פה ושם, אבל אדם צדיק שב-50 שנה עושה עבירה אחת או שתיים, מה אתה רוצה שאני גם הזה יוותר לו? עבירה ב-50 שנה, שתי עבירות ב-100 שנה, שלוש עבירות ב-120 שנה, כל החיים בן אדם עושה. אז נותנים לו פה ושם מכות על זה, כי לעולם הבא הוא נכנס אקספרס. לא צריך לעבור בגיהנום. באמת בן אדם צריך להתפטר גיל 120, אז יקבל שעה איסורים. יחתכו אותו לחתיכות, שעה הוא יסבול, חיפר על הקצת שעשה ולא עשה וכו'. ונגמר הסיפור, אז מה אתה בוכה? אלא איתנו, אם עכשיו השם ידון אותנו כרבי עקיבא, כן, איך אומרים, אנחנו נהפך לאוכל בצלחות פה על השולחן. מה יישאר מאיתנו? בכל אופן, הנקודה היא שרבי עקיבא, הרומאים הכניסו אותו לכלא כדי לשבור את המורד של העם. ושהשמה שלו, גרסי היה השם שלו, כשהוא בא אליו להביא לו מים, הגוי הרומאי בעט בדלי. חצי מהמים נשפכו, הוא היה משתמש חצי מהמים לנטילת ידיים,
חצי מהמים לשתייה. ועכשיו שבעטו בדלי, חצי מהמים מתבזבזו. אז ממילא, כשהוא הביא את זה לרבי עקיבא, אז הוא נטל ידיים ולא שתה. אז אמר לו התלמיד, מה? כבוד הרב, מה עכשיו זה יותר חשוב? שתשתה, אתה בן אדם זקן, אתה צריך מים בחום הזה של הארץ, סכנת נפשות. מה עכשיו אתה אוכל נטילה? מה אתה עושה נטילה במים? לשתות יותר חשוב מנטילה. ובכלל, אומר לו רבי עקיבא, מה אני אעשה שחבריי, החכמים, גזרו שאסור לאכול לחם בלי נטילת ידיים? מה זאת אומרת גזרו? מה זאת אומרת גזרו? מה רגע, בתקופה של משה רבנו לא עשו נטילת ידיים? מה? רק מהחכמים התחילה הגזרה? ואם כן, אז למה גזרו? למה לא גזרו הנביאים? למה לא גזרו לפני? מה הסוד של נטילת ידיים? למה אנחנו עושים נטילת ידיים שאנחנו אוכלים לחם? למה? אדם שעכשיו הידיים שלו נקיות קריסטל, כל היום העין כפפות, לא התלכלכו. מוריד את הכפפות, רוצה לאכול לחם, צריך נטילת ידיים. מה? הידיים שלי נקיות, לבדוק אותם במעבדה, אין חיידק אחד עליהם. למה אני צריך נטילת ידיים? אלא מה? בגלל שהכהנים צריכים לאכול את כל התארות שלהם בתהרה, שהם בתאורים, שהידיים שלהם תאורות, יביאו את הלחם, צריכים לאכול את זה בתהרה. אם עכשיו נחרב בית המקדש ויורדים לגלות 100, 200, 500 שנה, הם לא יודעים כמה זמן ייקח. ביום שיחדשו את בית המקדש, מי בכלל יזכור שצריך נטילת ידיים? אף אחד לא יזכור מזה בכלל, זה לכאורה פרט שולי. מה עשו החכמים? מרגע זה והלאה, כל מי שאוכל לחם חייב ליטול ידיים. מה זאת אומרת? אפילו אתה לא כהן. מה זה שייך? לא כהן. מה שמה שיבוא, יבנה בית המקדש? כהן, לא כהן, כולם נוטלים. אז ממילא הכהנים גם יטלו. ככה נציל, כי אי אפשר עם הידיים טמאות. איך יאכלו? אז תראו על איזה גזרה. רבי עקיבא, עכשיו הרומאים מחריבים את בית המקדש. רבי עקיבא בכלא הזה שלימד תורה ברבים. והוא דורג עכשיו על הגזרה. הגזרה הזאת תצא לפועל רק עוד מי יודע עוד כמה מאות או אלפי שנה. כי רק נחרב בית המקדש עכשיו. מה, ייבנה עוד יומיים? רק לבנות אותו ייקח שנים. ורבי עקיבא כבר לא יהיה בחיים. אז אחד אחר מה היה אומר? טוב, מה לי? אני קודם כל יותר גדול מהם בתורה. הם גזרו, לא אני. ודבר שני, גם אם הגזרה שלהם חכמה, מה זה נוגע לאדם כמוני? הרי אני לא אראה את בניין בית המקדש. אני עכשיו, הכניסו אותי לבית האסורים, אני כבר בן 120. אין לי עוד הרבה לחיות במילא. גם אם יתחילו היום לבנות את בית המקדש, לא ייגמר בימיי. מה עכשיו זה נוגע אליי? אני שתי מים, זה יותר חשוב. מכאן אתה רואה מה היה כבוד לחכמים. אפילו רב ענק כמו רבי עקיבא, שמשה רבנו אמר שהוא היה ראוי להביא את התורה. הוא כיבד את החכמים שגזרו גזרה שלכאורה היו פחות ממנו בידע. בכל אופן, אז התחלנו להסביר, זה לא מומלץ בכלל ללכת לבית הקברות. חוץ מזה יש עוד בעיה. ברגע שאדם מגביל את עצמו ללכת למקום מסוים, משמע השם הוא לא נמצא במקומות אחרים. אבל יש בזה מצד אחד סתירה מיני ובה. מה פירוש? שאדם עכשיו חי בירושלים. ירושלים עיר הקודש, והוא הולך לכותל המערבי יום יום להתפלל, עושה טוב או לא עושה טוב? מה אתם אומרים? טוב. אפשר עכשיו אם בו איזו ישיבה בירושלים, שם השם לא נמצא, אם הוא יתפלל עכשיו 18,000 מטר מהכותל, לא בכותל עצמו, שם בעיר העתיקה, שם זה לא, הקדוש ברוך הוא לא נמצא שם? יהודי בניו יורק מתפלל, השם לא נמצא פה? כל העולם, השם מלוא כל הארץ כבודו, לא? מה עכשיו העניין שאני אלך דווקא לכותל כל בוקר? יש כאלה אנשים מכורים לזה. 3 בבוקר הם כבר בכותל. מחבר אחד, יעקב. 3, הוא כבר עושה לי טקסטים עם תמונות מהכותל כל בוקר. שיש אותו ועוד איזה 50 ציפורים. עוד ריק שם, 3 בלילה. הוא הראשון כבר. הוא כבר הראשון שם, לומד שם, מביא עוגות לאנשים, חלק להם אוכל כל בוקר, תפילת נץ, אחרי זה הולך ללמוד שם. בכל אופן, מה הנקודה? הם לא יכולים בלי זה. יום יום בכותל. אין כזה דבר לפספס יום אחד נץ, כמו הרב עדס, שיהיה בריא במנהרה שם בפנים. כל בוקר מניין של נץ, שנים על גבי שנים. יש כל מיני אשכנזים כאלה גם. אז השאלה היא, מה הם עושים בזה? אני לא מבין, מה? אם הם יתפללו איפה שהם גרים,
במקום 20 דקות לנסוע הלוך, 20 דקות חזור, הוא למשל בא מהרנוף. מהרנוף לכותל זה חתיכת דרך, זה לא צ'יק צ'ק. אלא מה? כתוב מפורש שהשכינה לא זזה מהכותל. זה לא שבמקום אחר הקדוש ברוך הוא לא נמצא, אבל יש חוזק. כמו שיש למשל להבדיל, עכשיו אתה נכנס לדירה, יש ריח חריף מאוד של גז. אם תלך החוצה, גם שם יש ריח של גז, אבל הרבה פחות. שכינה, מה זה שכינה? יש מישהו בעולם שיכול להסביר מה פירוש המילה שכינה? מה זה לעולם השכינה לא זזה מהכותל המערבי? קודם כל מבינים ששם יש משהו שאין במקומות אחרים. זה לא סותר, הקדוש ברוך הוא מלוא כל הארץ כבודו זה ודאי. אבל משהו שבשכינה מעולם לא זזה השכינה מהכותל המערבי. כתוב על זה במדרש רבה, מדרש רבה, שיר השירים, על הפסוק, הנה זה עומד אחר כותלנו, משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים, שנשבע לו הקדוש ברוך הוא לכותל המערבי, שאינו חרב לעולם. שהשכינה היא במערב, זאת אומרת, השכינה היא מגנה על הכותל שלא יפילו אותו. השכינה במערב, מערבי. אבל השאלה, האם כשאדם בא לכותל יש לו מעלה יותר גדולה מזה שהוא יתפלל במקום אחר? התשובה היא ודאי. ודאי. יש דעות שבסוכות, הרי בסוכות שאנחנו נוטלים ארבעת המינים, רק ביום הראשון זה מדאורייתא. למשל, אדם יש לו אתרוג שנשבר לו הפיתם. ביום הראשון זה פסול. ביום השני יכול עם איזה סיכה לחבר את זה, זה כשר. למה? זה כבר דרבנן. נשבר הפיתם בימים שהם דרבנן, זה פחות חמור. דאורייתא ביום הראשון זה מצוות עשה מהתורה, זה לא ראוי לבוא עם פיתם שבור, זה פסול. אלא מה? אלא מה? בששת הימים האחרים, זה כבר דרבנן, אלא אם כן אתה בא לכותל. במקדש זה היה כל השבוע מדאורייתא. זאת אומרת, אפילו שאין בית מקדש, יש סוברים שאתה בא לכותל עם הלולב, בעצם כל השבוע זה מצווה מדאורייתא. למשל, כשאדם שם ציצית מצמר, לכל הדעות זה מצווה מהתורה כל רגע. לכל הדעות, אין עוררין על זה. אבל אם הוא שם ציצית של כותנה, מחלוקת הפוסקים. יש דעות שגם זה מדאורייתא, ויש דעות שזה רק דרבנן. אומרים על הסטייפלר שהוא בכוונה שם ציצית כותנה מבחוץ. אני לא יודע, אולי היה לו ציצית של צמר מתחת לבגדים, אני לא יודע. אבל בחוץ, על החולצה הלבנה, היה לו ציצית מכותנה. שאלו אותו, כבוד הרב, כותנה זה דרבנן. למה כבודו שם דווקא ציצית שיש דעה שזה דרבנן? לא כל הדעות שזה דאורייתא. למה להיכנס לספק שיש ודאי? אז הוא ענה, ככה מספרים, אם זה היה או לא היה, לא הייתי שם, אבל מספרים שהוא ענה במבט ישיר ככה, אמר לו, וכי רבנן קל בעיניך? אתה אומר רבנן כאילו זה החבר'ה מהשכונה. מה זאת אומרת? עד היום, אין יום שאין לי יום שאיזה מישהו לא מעצבן אותי עם השאלות קרש. זה דרבנן, זה בסדר. יש מין איזה כזה, מין איזה התרופרפות כזאת, זה דרבנן, זה לא ביג דיל. מי שחושב ככה, תרשו לי לחדש לו משהו שאולי הוא לא ידע. תגיד, אני אשאל אתכם שאלה. תכלס, יש עכשיו מצווה מהתורה לא לאכול חזיר. אסור לאכול חזיר. אדם אכל חזיר, איזה עבירה הוא עשה? עבר איסור דאורייתא, במיוחד אם אכל כזית. 28 גרם חזיר, שני נגיסות מהחזיר, הוא כבר נכשל דאורייתא. גם חצי שיעור אסור מן התורה, אבל פה ודאי, בלי עוררין, אכל כזית חזיר, מלכים אותו. בן אדם עכשיו עבר על איסור דרבנן. גזרה של רבנן עבר על איסור דרבנן. למשל, אדם משתמש בתרופה בשבת. תרופה. למה אסור להשתמש בתרופות משבת? משום שחיקת... סממנים. מה זה שחיקת סממנים? פעם לא היה פרמסי, בית מרקחת, כל פינה.
שהיו צריכים תרופה, היו מכינים במקום את התרופה, מביאים קינמון, מביאים עלים, מביאים זאטר, שמן, כל מה שצריך, שהאדם צריך, ג'ינג'ר, תוכני, עושים כל מיני דברים. בעצם ההכנת התרופה היו עוברים כמה איסורים מן התורה. תחינה, שחיקה, עושים מהקינמון הפקה. זאת אומרת, מחממים קצת מים שזה ינמס ביחד, שמערבבים את זה. יש כאן כמה איסורים מדאורייתא להכין תרופות. והם לא היה כמו בימינו מכינים את התרופה והיא במקרר או בפריזר. צריכים במקום להכין. עכשיו מה קורה? הילד חולה, יש לו חום בשבת. מה קורה? יש לו כאבי מוות בשבת. צריכים עכשיו להכין לו תרופה. תכין לו תרופה עכשיו בשבת, אתה מחלל שבת. אז הסבירו לכולם, אסור להכין תרופות בשבת. יש לשכן משהו מוכן, תיקח ממנו. אין מה לעשות. אז היום בימינו, מה זה שייך? מישהו מכין תרופות בשבת היום? אנשים לוקחים כימיקלים, כדורים, סירופ, זהו. איזה תרופות משתמשים? אבל זה גזרה, אי אפשר לבטל אותה, זה 2000 שנה הגזרה הזאת כבר. גזרה של חכמים. עכשיו אדם ייקח כדורים בשבת. לא מדובר עכשיו על אנטיביוטיקה. דבר שהוא כבר התחיל לפני שבת, שאדם לוקח את זה יום יום, כגון ויטמינים, אנטיביוטיקה, מותר לו להמשיך. אבל סתם תרופה חד פעמית, אסור, אלא אם כן הסבל הוא נוראי, זה הורס את השבת, יש מתירים באופנים שונים. בכל אופן אסור, נכון? עכשיו, כשאדם עובר על איסור דרבנן, לכאורה מה, אתה משווה את זה לחזיר? איזה מהם יותר גרוע? דאורייתא או דרבנן? מה אתם אומרים? התשובה היא, בתורה כתוב בפרשת שופטים, כל אשר יאמרו לך, תשמע בקולם. מדובר על החכמים. לא תסור מכל אשר יאמרו לך, ימין ושמאל. זאת אומרת, יש בתורה חיוב, חייבים לשמוע לחכמי התורה. ועשית ככל אשר יורוך. זה מצווה מתרייג מצוות. אחד מתרייג מצוות, תראו ברמב״ם, במשנה תורה. אחד מהתרייג מצוות, זה חייבים לשמוע לחכמים של כל דור ודור. יפתח בדורו כשמואל בדורו. הרב עובדיה בדורו כמו יפתח בדורו, כמו שמואל בדורו, כמו משה רבנו בדורו. כל אחד והדור שלו, כן? ממילא אם החכם הגדול או כמה חכמים גדולים אמרו שהדבר הזה מותר או אסור, מי אנחנו הקטנים לערער עליהם? גם אם סברת קודם שזה מותר, ברגע שהחכם פתח את פיו ואסר את זה, מיד צריך לתת את הכבוד המתאים ולהגיד, אני לעניות דעתי סברתי שזה מותר, טוב, אני לא חכם עובדיה. סברתי שזה מותר ממה שאני למדתי בחיי, ובא גדול הדור ואסר. לפעמים, דרך אגב, הסיבה שהגדולים אוסרים דבר מסוים זה לאו דווקא מבחינה הלכתית. ייתכן שהם מודים שמבחינה הלכתית זה אין בזה שום בעיה. לפעמים זה מבחינה אידיאולוגית ומבחינה מורלית. למשל, אם אנשים יתחילו לעשות את זה, או להשתמש בזה, או לאכול את זה, או כל מיני דברים מסוימים, זה יביא לרפיון בשמירת המצוות. זה עצמו מותר, אין בזה שום איסור. אבל מה? זה יגרום ששבת תהיה קלה בעיני הציבור. שיתחילו לזלזל בשבת בדברים אחרים. חכם גדול הוא רואה את כל ההיבטים של הסוגיה, לא רק את העניין ההלכתי. העניין ההלכתי זה 30%, 40%, 50% מהשאלה בכלל. יש עוד דברים, היבטים אחרים, שלא כל אדם יכול לראות. וזה הרבה לא שמים לב. נכון, מה זה לא? הנה, יש לנו מתמטיקה. מותר, פסיק רשע, דלא ניחא למלאכה שאין צריך לגופה, הוא לא מתכוון, מותר בשבת. נכון, בכללים היבשים מותר. אבל מה? בוא תראה, תדמיין רגע, אני אתן לכם דוגמה אחת נפלאה לזה. מהתורה מותר להגיד לגוי לעשות בשבילך מלאכה או לא? להגיד לגוי, בוא נה מוחמד, תביא את האוטו, תפתח רגע את האוטו, תסתכל שם בזה, במגירה, יש לי שם משהו חשוב. תביא את זה לחדר שלי, תחתום פה, תשים פה בול, תרשום. תשלח את המכתב, זה דחוף. כל ההוראות שאתה נותן למוחמד, כן אדוני, כן אדוני, כן אדוני, הכל הוא עושה בשבילך. מהתורה מותר או אסור? לא. למה לא? לחוק של אדם כמותו. לא, אין שליחות בגוי. גוי הוא לא נחשב שליח. מה עכשיו? מותר להגיד לגוי לעשות מלאכה מהתורה. אלא אם כן זה עבדך, זה משהו אחר. אבל עכשיו גוי סתם, היי מוחמד בוא, אני אשלם לך אחרי שבת.
בוא תעשה, גם לשלם זה מוקצה, זה איסור דרבנן. מה התורה אתה יכול גם לשלם לו בשבת? בוא נע מוחמד, בוא תעשה, לך תביא את האוטו, לך לשוק, לך תביא לנו קצת פירות, ירקות, תביא עוד קצת דגים, כל מיני דברים, בוא, אתה נותן לו כסף, לא עברת שום איסור מהתורה. כל האיסורים זה מדרבנן. אלא מה, אם חז"ל לא היו עושים גזרה של איסור אמירה לגוי, לא היה נשאר יהודי אחד היום בעולם. תראו מה זה חכמים. אחד לא היה נשאר יהודי בעולם, לא היה ישיבה אחת היום, לא היה בית כנסת אחד, לא היה זוג תפילין אחד בעולם, כלום. למה? שאלו אותי למה. גם אם לא תשאלו, אני אגיד. מה התשובה? התשובה היא, ברגע שיהודים היו אומרים, אני יכול להגיד, אין בעיה, מה, התורה מותר, בוא נע מוחמד, תביא, לך זה. אז קודם כל, אדם בעול על ממונו. עכשיו אומרים לו, סגור את הביזנס, הוא מפסיד הרבה כסף, במיוחד אם אין לו אמונה. אז מהר מה הוא עושה? מוחמד, מוחמד, מהר, הולך תביא את הסוס, קח אותי מהר עם הקרקרה לחנות, תפתח את החנות, שים את הפירות, תביא את הדגים, תמכור, קח ממנו כסף, לך תביא את הסוס, לך תביא עוד סחורה, חסר לנו סחורה. בקיצור, אתה חודש, חודשיים, שלוש, אתה לא עושה איסורים, אתה רק נותן פקודות לערבי או לגוי שלך. פעם אחת הגוי נכנס לשירותים והקליינט עומד עם חבילה של מזומנים. טוב, נו, מה כבר ההבדל ביני לבינו? טוב, תביא כבר, תן את הכסף. ואז לאט לאט אתה פורק עול, עוד קצת ועוד קצת. כולם הולכים לעבוד בשבת, אף אחד לא אכפת לו בית כנסת, שבת. מה, אומרים לגוי מה לעשות? אני לא עושה שום חילול שבת. מה, אתה תגיד לי שאני חייב לבוא לבית הכנסת? זה גם דרבנן. זה לא מהתורה אין חיוב, מהתורה אפשר להתפלל בבית. הנה נגמר, אני בא, שומעים, תראו מה זה. מוחמד תביא, תעבוד, תוך חודשיים, שלושה, מקסימום שנה, השוק הומה. כל החסידים והליטאים והספרדים והתימנים עם הגלביות שלהם והפאות והסקנים, כולם עובדים. רגע, מותר להרים ארגז, נכון? אין בזה כלום. יאללה מוחמד, בוא אני אעזור לך, תביא את הטנדר. איזה שבת תהיה? תוך דור אחד לא היה נשאר יהודי אחד בעולם. כולם היו מתבזבזים, נהיים חללי שבת, הכל היה נגמר. חז"ל הצילו את היהדות. גזירה, איסור אמירה לגוי. אסור להגיד לגוי דברים. מה שלך אסור לעשות, גם לגוי אסור. הבנת? אז זה הצילו את היהדות. אז יש כל מיני גזירות שהחכמים עשו, שעל ידיהם כל היהדות ניצלה. למשל, אני אתן לכם דוגמה. פעם, עד תקופת דוד המלך, בחור ובחורה יכלו להיות ביחד, בלי בעיה. אין בעיה בייחוד. למה? אנשים היו מאוד צנועים. צנועים, פוחדים מהצל שלהם. לא מרימים את העיניים. היה עירת שמיים במדרעה. מעמד הר סיני עוד יריחו באוויר את הקדושה. זה סך הכל כמה דורות, מה? מה? כמה זמן דוד המלך ממשה רבנו? 300 שנה, זהו. זה הכל. אז עכשיו עוד יריחו את מעמד הר סיני. קיבלו תורה, כעבור 40 שנה נכנסו לארץ. נכנסו לארץ, מתקופה שנכנסו לארץ, 260 שנה בארץ, 260 שנה עד שדוד המלך הכשיר את הקרקע לבניית בית המקדש. הוא קנה את האדמה מהרוונה היבוסי, שלם לו על הבניין, על המקום, אף על פי שכבר יעקב חלם שם את החלום, ואברהם שם עשה את העקדה, דוד ידע, אני משלם מחיר מלא. הגוי אמר לו, מה פתאום, קח את זה מתנה, מה? קח. אמר לו, לא, אני משלם לך מחיר מלא. למה? הוא ידע שדבר שבא כסף, מי יודע מאיפה הכסף בא, מתנה מאחד כזה, אין, לא יהיה בזה ברכה לעולם בבית המקדש. רק דבר שקנית בכסף מלא, בלי להתווכח, שאין לו שום קפדה עליך בלב, לא מקפיד, לא רימית אותו, לא הורדת אותו, יש בזה ברכה. הארי הקדוש היה הולך לקנות תפילין, מזוזות, דברים כאלה, אתרוג, הוא היה שם ככה את הכסף, היה אומר להם, קחו, כמה שמגיע לכם תיקחו. לא היה שואל כמה עולה. ראיתי פעם דבר מאוד יפה מהרב גלינסקי, זצ"ל. פעם זכיתי להיות איתו במטוס ביחד. קודם כל, אתם יודעים, סיפרו עליו האשכנזים עכשיו בדיחה מאוד מעניינת, מצחיקה. הוא היה מאוד מאוד נמוך, אבל מאוד מאוד נמוך. ופעם אחת אמרו לו, שהוא נכנס למעלית, אז ראו שהוא לחץ על שתיים.
אז אמרו לו, כבוד הרב, למה אתה לוחץ על שתיים? אתה גר בקומה שלישית. הוא אומר, מה אני אעשה? אני עד לפה מגיע. אני לא מגיע. קיצור, הוא היה, ספרו עכשיו, בכל מקרה, הוא היה דרשן, איך אומרים, דרשן. והוא סיפר פעם משל מאוד יפה, הוא אומר, תראה מה זה, אדם רוצה לקנות אתרוג. אתרוג. מה זה אתרוג? אתרוג משובח $500. איך אומרים? היהלום. היהלום. $500 אתרוג. אברך עובד, לומד כל החודש בישיבה, מקבל 2,000 שקלים. $500 בערך. עכשיו אתרוג לסוכות מהודר, מזכורת של חודש עבודה מהבוקר עד הלילה בעמל התורה, עם זה, פלגי זהה יורדים ממצחו. אומר הרב גלינסקי, אדם שעכשיו קנה אתרוג, מהודר, גם אתרוג פשוט שהוא כשר, יצאת על ידי חובה מהתורה. זאת אומרת, על ההידור הוא משלם איזה $450 עכשיו. עכשיו, המצווה הזאת של אתרוג, כמה מצוות הם? מהתורה. אחד. שבוע ימים, מצווה אחת מהתורה. רק ביום הראשון. נהנת מצווה אחת מהתורה. בוא תראה מה זה תורה. אדם עכשיו לומד שעה תורה, עשינו חשבון 60,000 מצוות. 200 מילים בדקה, 5 אותיות בדקה, כל עוד זה מצוות עשה מהתורה, זה 1,000 בדקה, 60 דקות, 60,000 מצוות בשעה. כמה זה 60,000? כפול 530 מיליון דולר רווח על שעה לימוד תורה. קדימה, להוציא את הפנקסי צ'קים, להתחיל לרשום לי. 30 מיליון, 30 מיליון, 40 מיליון, אתה היית פה 10 דקות קודם. קיצור, שעה לימוד תורה, חשבון. אם על מצווה אחת, צדיק מוכן לתת $500 בשביל אתרוג, ומצווה מהתורה, לימוד תורה זה יותר מאתרוג. כתוב מפורש לימוד תורה כנגד כולם. כל מילה שעכשיו יוצאת לי מהפה, $3,000. יש 5 אותיות, 2,500. כל מילה, 2,500. הנה, כבר עשינו חשבון, כבר קנינו בית. עוד 5 דקות יהיה לך בית ברמת אביב. חכה עוד 10 דקות, כפר שמריהו. אבל בעולם הבא, הכסף יש לו ערך, כסף רוחני, רווח רוחני על המצוות. תראו מה זה ערך של לימוד תורה. עכשיו הבנתם מה זה להיות אברך. מאיפה באה המילה אברך? מיוסף. שבוע שעבר בפרשה מתווכחים החכמים, רבי יוסי ורבי יהודה. מה זה אברך? אם זה מילה אחת או שני מילים. אחד אומר, אברך זה אב בחוכמה, רב רך בשנים. הוא היה בן 30, אבל היה לו כבר חוכמה של אחד בן 90. מצד שני, הדעה השנייה זה שאברך זה בא מלשון ברכיים. שכל מי שרואה אותו קד אלו קידם. מכופף את ברכיו. זה ההלכה דרך אגב, שאברך זה מילה אחת וזה בא מלשון ברכיים. בכל מקרה, לפני שנסיים, דבר אחד, שמעו טוב. והיה בראותו כי אין הנער ומת. יוסף, הוא רוצה להשאיר את בנימין. עדיין הוא בשלב הטריקים. אומר לו יהודה, תשמע, אם אני לא אקח את הילד איתי, האבא שלו יראה, יישבר לו הלב, הוא כבר הפסיד בן אחד. עכשיו אם אני לא אביא את הנער, והיה בראותו כי אין הנער ומת. מכאן רואים שכאב לב הורג. זה פסוק בתורה. היום הקרדיולוגים כבר מודים בזה, וכולם מודים. אבל יש לך פסוק בתורה, מה אתה צריך רופאים? אם זה לא היה אמת, היו כותבים את זה בתורה? השם היה כותב שקר בתורה? הוא אומר לו, אבא שלי יראה שהילד לא פה, מכאבי לב הוא יכול למות. לא אדם צעיר. כבר הלב שלו גם ככה שבור. אני שואל אתכם שאלה. למה יהודה אומר לו, תרחם על אבא שלו? תן לי לקחת אותו איתי, תרחם על האבא שלו. למה לא אומר, תרחם על הבנים שלו מסכנים, אין להם אבא? אם עכשיו תשאיר אותו, אנחנו נחזור בלי אבא, הילדים יישארו יתומים, מה? יהיו בלחץ, יהיה להם צער גדול, אבא בבית סוהר. למה הוא לא מרחם על הילדים? על כל הבנים של בנימין, בלי עין הרע, היה לו הרבה בנים. עשרה. כן, אז למה הוא דואג על יעקב ולא על כל העשרה? למה?
התשובה, למי יש יותר צער? אבא שמאבד בן או בן שמאבד אב? אמר ראיה שאבא שמאבד בן זה יותר גרוע, כי כתוב מי שקובר את בניו לא רואה פני גיהנום. לא כתוב על זה אחד שאיבד את אביו בגיל צעיר. יתומים רואים פני גיהנום, ועוד איך רואים. אם הם היו רשעים, מתחשבים בהם שהם יתומים בדברים מסוימים, וזהו. התורה נתנה להם כל מיני מנגנוני הגנה, שיתנו להם, שיעזרו להם, שלא יצערו אותם. אבל אם היתום מחלל שבת, אם היתום גונב, היתום עושה כל מיני דברים, דנים אותו במלוא חומרת הדין. זאת אומרת, יתום שאביו נפטר כשהיה ילד, רואה פני גיהנום, אם הוא עובר על חוקי התורה. אבל אבא, אפילו שלא צדיק גדול, אבל קבר בן או שניים, כמו המסכן הזה פה מברוקלין שקבר שבעה, שעד היום אני לא מתאושש מהאסון הזה. יש לי את זה במחשב שלי על הדסקטאפ. כל פעם שאני מדליק את המחשב, אני מסתכל, רואה את זה. שבעה יתומים, שבעה צדיקים נשרפו חיים בשבת. אנחנו כבר, הרבה כבר שכחו מזה. אני אגיד לכם, אני עכשיו לא מזמן נסעתי לדיל, לתת דרשה. יום לפני שאלו אותי אם אמא של הילדים רוצה לדבר איתי. אמרו לי אם יכולה לבוא. אמרתי כן, אבל האמת, בלב בתוך תוכי רעדתי שהיא לא תבוא. רעדתי, אמרתי, הלוואי שלא תבוא. למה? איך אפשר להסתכל בעיניים של אחת כזאת, מה אפשר לענות לה? מה אני עכשיו, אתן לה את הנאומים הידועים, שהכל זה מעט השם, זה גלגולים, ברור, הכל אמת. אבל רק לדבר על הדבר הזה, זה כאב לב שאין דוגמתו. ועכשיו היא תתחיל הרי לפרוץ בבכי, כל פעם שהיא מדברת מסתם עד היום היא בוכה. אז זה לא דבר שאל תושש ממנו. אז אלה ואיזה גם קידוש השם הם עשו גם. זה עוד עניין. אחרי כל מה שקרה, יש אנשים היום נשברים לגמרי, כבר לא שומרים שבת יותר. לא בגלל שזה לא אמת. בגלל שכבר הלך להם החשק לחיות. אתם יודעים, איך אומרים? כאשר עבדנו, עבדנו. כאשר עבדתי, עבדתי. יש כבר מציאות כזאת. איך בן אדם אומר, אתה יודע מה? אם אני כזה רשע, אם אני כבר עכשיו התברר לי שכל החיים שלי היה ככה, אתה יודע מה, כבר, מה זה כבר משנה? אני גם אעשה את זה ואת זה, והוא הולך, אומרים, תמות נפשי עם פלישתים. שמשון, מה זה תמות נפשי עם פלישתים? מה הפשט בפסוק הזה? כמו שהפלישתים אין להם עולם הבא, אני גם כן הולך איתם חס וחלילה. זה אחד הפשטים, שהוא כבר השלים עם הגזרה שלו. עם כל הצרה הזאת שבאה לו מדלילה. כמה זה מסוכן להתעסק עם הגויה. אני אתן לכם דוגמה. הרי כתוב בארי ששמשון הוא גלגול של מי? גלגול של מי זה שמשון? גלגול של נדב בן אהרון. נדב, הבן של אהרון הכהן. הרי נדב ואביהו, ירדה אש מהשמיים, שני חוטים של אש, נכנסה להם בתוך האף, שרפה אותם מבפנים. איך יודעים? שכתוב בפרשה שבני ישראל נשאו את הגופה שלהם, זאת אומרת, הגופה נשארה שלמה. איך? אם ירדה אש ושרפה אותם, הכל נהיה אפר. איך היה גופה שלמה? מכאן מסבירים חז"ל שהאש נכנסה להם כמו ששולחים קרני לזר לתוך האף. שרפה אותם מבפנים, אבל הם נשארו שלמים לחלוטין. למה נדב קיבל כזה עונש, הוא צריך לחזור בגלגול של שמשון? קודם כל, איך יודעים שזה שמשון? אומר הארי, כתוב שמשון בדן. מה זה בדן? אותיות נדב. תורה רומזת. למה הוא נפל בגויה, דלילה הזאת שבסוף קברה אותו? למה? בגלל שהוא היה נדב, הציעו לו אין סוף שידוכים, הוא ואחיו. והוא אמר, אין אף אחד שראויה אלינו. איך אומרים? מי בכלל, את מציעה לי בכלל את השידוכים האלה? אין אף בחורה, חבל לך על הזמן, כבוד השדכנית, אל תתלבני אליי. מה זאת אומרת? אנחנו רוצים לשדך אותך. חבל לך על הזמן, אני כבר ראיתי מה הסחורה פה בארץ. אין מישהי שתתאים לי. איך אומרים? חבל לך על הזמן. אה, כן?
שלח אותו, מה עשו לו? מסכן מידה כנגד מידה. ככה הארי אומר, לא אני, חלילה. אם לא הארי, מי יכול להגיד כזה דבר? שנתנו לו ניסיון בגויה. היהודיות לא טובות בשבילך, הנה בא לו הגויה היפהפייה, סינברה אותו, וההמשך ידוע. בקיצור, אמרנו, הכאב, לא סתם אומרים, אבא אחד יכול להאכיל 10 בנים. אבל 10 בנים לא מאכילים אבא אחד, מריבות, היום תורך, לא, מחר אתה, אני עסוק היום, תחליף אותי. אבל אבא גידל אותם במסירות נפש. גם תדעו לכם, הדור של היום, כמעט כל הילדים, לצערי הרב, אין להם אחוז מההכרת הטוב שהם צריכים להורים שלהם. כלום. רק מנצלים אותם ורוצים מהם מה הם יכולים לשחות. לא מעניין אותם. אתה אומר לו, קח את הספר, תיכנס עכשיו לחדר, תכניס איתך את הספר, הוא לוקח לך את הספר, ואתה רואה איך הוא כביכול, אני מאוכזב, נשבר לו הלב, שהוא צריך לעזור לך עכשיו להחזיק ספר. שלא לדבר אם תגיד לו, בוא עכשיו תעזור לחתוך את העצים, ולאסוף את העלים, וזה... זה... מזל שאין לו אקדח, יהרוג אותך גם. כן? שלא לדבר שהוא גם מחכה את אבא שלו ועושה ממנו בדיחות וצחוק ושאבא שלו מקבל מחמאות, כואב לו. אני כבר לא מדבר על זה. והאלימה שלו הוא צוחק ומפריע לה והיא עושה סלטים לשבת והוא פותח ואוכל מהפה שלו מבפנים ומתחננים אליו, תעשה טובה, דרך ארץ, ולא אכפת לו מאף אחד. זה היה שקוף מדי, אה? שקוף מדי. בסדר, לא? לא נורא. עכשיו תראו דבר מעניין. יוסף בוכה על צווארי בנימין, בנימין בוכה על צווארי יוסף. למה? שני בתי מקדש נחרבו בחלקו של בנימין. ובנימין בוכה על יוסף שמשכן שילו נהרס בחלק שלו. לכאורה צריך להיות הפוך. כל אדם צריך לבכות על החלק שלו. בנימין בוכה שהיה לו פעמיים בית מקדש, שניהם נהרסו. הוא בוכה על החלק שלו. ויוסף בוכה על המשכן שנהרס אצלו. למה יוסף בוכה על של בנימין? בנימין בוכה על של יוסף. תשובה היא, יש הרבה אנשים שהם צדיקים בכסף של אנשים אחרים או בצרות של אנשים אחרים, אז הם מתגלים בשיא אמונתם. למשל, יש לך חבר, עכשיו סיפר לך שפיטרו אותו מעבודה, אין לו איך לגמור את החודש, עוד מעט החשבונות מגיעים עוד כמה ימים, הוא לא יודע מאיפה להתחיל. מה אתה אומר לו? אני מתפלא עליך, אתה חרדי? מה זה? איפה האמונה שלך? תפתח בהשם, זה טוב מאוד שככה קרה, הכל לטובה. אף על פי שכל מה שאתה אומר בעצם זה אמת, אין דבר רע מהשם, הכל מן דוד רחמנא לטב אביד. אבל שחברך בצרה והוא בצרה באמת עכשיו, תפקה עליו. שאתה בצרה, תגיד תודה רבה השם. מה רבו מעשיך השם, כולם בחוכמה. אני יודע שמגיע לי הרבה יותר גרוע. אני מקבל על עצמי את כל הדין. הכל זה מהאבונות. האבונות גרמו. הכל באשמתי. שום דבר לא בסתם. שבן אדם על עצמו אתה יכול להיות נדיב. על הכסף שלך, תן. חשמל, מה אכפת לי? בסדר, תהנו מהחשמל, על חשבוני. לא בכסף של חבר שלך, עכשיו אתה מתארח אצלו, הוא נסע רגע עוד מעט הוא יחזור, פתאום נהיית לארג'. פותח את המקרר, נותן לכולם גלידות, מדליק את המזמן. בבית שלך אתה גם ככה נדיב? גם אם כן, אצל אחרים אין לך רשות. אתה צריך רשות. ממילא, בנימין בוכה על יוסף, הוא את שלא מקבל באהבה. זה רצון השם, זה מה שהשם רוצה, זה מה שיהיה, אני לא בוכה. הוא בוכה על של יוסף. יוסף בוכה על של בנימין. ועדיין יש לנו שאלה לשאול, למה יוסף העניק לבנימין 300 כסף, יותר מהאחים? התשובה היא, החתם סופר במסכת גיטין דף ממדלד אומר, אמר רבי יהושע בן לוי, המוכר עבדו לעובד כוכבים,
עכשיו אתה מוכר את העבד שלך לגוי, טוני, טוני קריסטופר, שומע? יצא עכשיו מהכנסייה ביום ראשון, פתאום בא אליו, יש לי עבד בשבילך, טוני, do you like him? תסתכל עליו, yeah, he looks good, נראה חזק, יאללה, 20 bucks, קח אותו, טוב, עבר עכשיו העבד לידיים של טוני, קונסים אותו עד 100 בדמיו, בערך שלו, כך אמרו חז"ל. מה המחיר האמיתי של עבד בשוק? מה כתוב בתורה? שמוכרים עבד, כמה? 30 שקלים ייתן לאדוניו, כל העבדים אותו מחיר, אחד עם עין כזאת, השני עם עין כזאת, זה עם שרירים, זה פרימדונה, כולם אותו מחיר. איך לומדים את זה? מדין פגיעת שור בעבד כנעני. שור שפגע בעבד כנעני, 30 שקלים ייתן לאדוניו, ככה כתוב, שמות חף א' למד ב'. יוצא מכאן שעל חטא מכירת יוסף לעבד, מכרו את יוסף לעבד, התחייבו האחים בקנה 3,000 כסף. למה? 30 כסף כפול 100. שומעים? כיוון שבמחירתו של יוסף השתתפו 10 אחים, כל אחד מן האחים הגיע לו קנס של 300 כסף. 10 כפול 300, 3,000. יוסף הטיל את הקנס הזה על 10 אחיו. וכשנתן לבנימין בלבד 300 כסף, כי הוא לא מגיע לו שום קנס, כי הוא לא השתתף במחירה, כל מחושב. שום דבר לא מקרה. כי דרך אגב, למה הוא צריך לתת לו לידם יותר? עכשיו אבא שרוצה לתת לבן אחד 20 ולשני 40, הוא נותן להם בשניהם ככה? הוא נותן להם 20 ו-20, אחר כך הוא בא לאומר, אני יודע שאתה צריך יותר, רק אני לא רוצה שאחיך יקנה. מחר אני אתן לך עוד. לא לגרום קנאה בין אחים. אלא שפה הכל מנומק. והדבר האחרון להיום, ויאמר יעקב, יעקב עומד, קודם כל הם הלכו לארץ גושן. יוסף אמר להם, תגידו שאתם רועי צאן, למה פה מתאהבים רועי צאן, לא אוהבים. כי אם זה האלוה שלהם, משתחווים לרועי צאן, לכבשים. ברגע שאתם שוחטים כבשים וזה, מטפלים בהם, לא מאכילים אותם, כן מאכילים אותם, אוטומטית צונים אתכם. לא ירצו להיות איתכם באותו מקום. ישימו אתכם במקום רחוק. ואז ממילא עם ישראל ינצל, בגטו. יהודים תמיד סגרו את עצמם בגטאות. כולם חושבים שהנאצים המציאו את הגטאות, מה פתאום? כבר מאות שנים לפני יהודים חיו בגטאות עם שער סגור, עם חומה מסביב לעיר. א', לבודד את עצמם מהגויים, ב', שיהיה עירוב בשבת. כל השכונה מוקפת בחומה עם שער. זה דברים שלנו תמיד מאז ומעולם היה. מתי התחיל החורבן במצרים? שמתם לב בפסוקים? ותמלא הארץ אותם. איך שהיהודים עזבו את ארץ גושן ועברו למנהטן, סן פרנסיסקו, עברו לוויליג', עברו לכל מיני מקומות, היו סגורים בוויליאמסבורג, לואר איסט סייד, פתאום עברו לאפטאון, עברו למיטאון, עברו לכל מיני מקומות, התחילו האנטישמים, מה זה? קונים את כל הנדלן. התחיל הבלגן. כל עוד היו, אם היו סגורים במקום אחד, עד היום חס וחלילה היינו שם. לא היינו יוצאים משם, לא היו נוגעים בנו. היינו בונים שם מדינה בפני עצמה, אימפריה, מה? רק מה, היהודים עברו לתוך כל מצרים, הגויים העיניים שלהם יצאו, התחילו הגזרות, הפתרון הסופי. שומעים, תשמעו טוב. ויאמר יעקב, יעקב עכשיו עומד מול פרעה, איפה נשמע כזה דבר? תארו לכם עכשיו הרב שטיינמן הצדיק הגדול, בן 102, במקרה של יעקב הוא כבר היה יותר מבוגר, עומד מול אובמה. אובמה. יושב, אובמה יושב בכיסא בבית הלבן, מביאים אליו את הרב שטיינמן, אומר לו הרב שטיינמן, אדון ברק, החיים שלי היו ממש ממש לא פיקניק, סבלתי הרבה בחיים. מה יעשו מחר בעיתונים? אוי לבושה, אוי לחלימה, הרב הכי גדול והצדיק בעולם בא לאובמה לפקוט על מצבו ועל החיים הקשים שהיה לו. היו מקבלים אלה מהאנשים.
אבל השאלה עצמה לא במקום של אובמה. בן כמה אתה? זה אנחנו לא שואלים. זה רק היום אסור לשאול בן אדם בן כמה אתה, בגלל שאנשים מלאים באגו. מה הבעיה בלשאול בן אדם בן כמה הוא? למה אדם צריך להתבייש בכלל להגיד את גילו? לא הבנתי. מה יש בזה? הוא פשע? אדם שנהיה זקן, הוא פושע? להיות זקן זה פשע? אז אתה כבר לא יפה כמו פעם, וכבר לא רזה כמו פעם, וכבר השיער שלך פחות מלא ממה שהיה פעם. אבל מה עם החוכמה? מה זה זקן? זה כאן החוכמה. כתוב בחז"ל, עמי הארץ ככל שמזקינים נהפכים ליותר מטומטמים. וחכמים, תלמידי חכמים, ככל שמזקינים נהפכים ליותר חכמים. רואים את זה במציאות. אחד שהוא סתם עמבור ועם הארץ, שהוא נהיה כבר זקן, אין דקה שהוא לא מפסיק בלבל לילדים שלו את המוח. תביאו לי זה, למה לא באתם, למה לא עשיתם, למה זה ככה, בוא לפה. תלמיד חכם, אתה לא שומע, הילדים שלא שומעים ממנו ציוץ. כל היום בספרים. לא, תביא לי, תעשה לי שום דבר. תשמעו טוב. אז הוא אומר, בעל הטורים, רבי יעקב בן אשר, בעל הטורים, אומר ככה. הוא קצת מבקר את יעקב אבינו. בעל הטורים יכול קצת, אנחנו אין לנו זכות, אבל הוא יכול. שומעים מה הוא אומר? אומר, איך יעקב אומר לפרו, חיי היו מעטים ורעים, שני חיי. אומר, יש מדרש, יש במדרש, אמר לו הקדוש ברוך הוא ליעקב, אתה מתרעם עליי לפרו. אתה מדבר ככה ליד פרו, אחרי שיצלתיך מכל צרותיך, אחרי כל כך הרבה צרות ש... עכשיו תראו איזה דבר מדהים. תכלס, הקדוש ברוך הוא הציל את יעקב מהצרות שלו, כן או לא? כן ולא. בואו נהיה אמיתיים. כן ולא. הציל אותו מעשיו? כן, עשה לו נס. הציל אותו מכל מיני דברים אחרים? כן. אבל הנחית עליו מכות, שאם היה מנחית עלינו, בדקה היינו משתגעים ומתאבדים. אם עכשיו גוי לקח את הבת שלך ועשה לה מה שעשו לדינה, מישהו מאיתנו היה יכול לחזור לחיים תקינים? כמה אנשים הם יכולים לתפקד? אני, הדוד שלי, אח הגדול של אבא שלי, נפטר במלחמה, הוא היה חייל של מנחם בגין. והוא היה בן 17, הוא נלחם בקרבות עם הערבים ברמלה, במלחמת השחרור. כל הדודים שלי היו בפלמ"ח, באצ"ל. רק אבא שלי היה תינוק. אז זה היה קום המדינה, שנה, שנתיים לפני קום המדינה, שהיה הבריטים בארץ. אז הוא נהרג בגיל 17. אחרי שהוא נהרג, סבא שלי, סבא יוסף, הוא כבר לא יצא מהמיטה עד יום מותו. שנים על גבי שנים, 20-30 שנה. לא עבד, לא חייך, כלום. ישב ככה על הקרי, אני עוד זוכר אותו בתור תינוק. גם כבר לא יכל לחזור לתפקד. אז רואים, זה לא רק הוא, זה הרבה ככה. אז עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר לו, הצלתיך מכל צרותיך. ומה עם זה שיוסף נעלם כל כך הרבה שנים? מה? בן 17 נעלם? כל כך הרבה שנים הוא לא רואה את יוסף? ומה עם כל שאר הצרות? היה לו עוד כל מיני צרות אחרות. מה עם זה ש20 שנה נשרפו לו עם הנוכל הזה לבן, שניצל אותו ורימה אותו ורדף אחריו להרוג אותו? נכון שבסוף השם הציל אותו, אבל אתם מכירים את אלה החילונים שאתה אומר להם, אתה לא מתבייש, הקדוש ברוך הוא עוזר לך כל כך, תראה, נתן לך זה, נתן לך ביזנס, נתן לך בריאות, נתן לך אישה וילדים. אז מה קרה, הקדוש ברוך הוא? אז אומר לי, אבל למה לקח לי את הכסף? אומרים לו, אבל הוא נתן לך קודם את הכסף כדי שיוכל לקחת ממך, איך יעניש אותך? במקום להעניש אותך בבריאות, נתן לך 7 מיליון, לקח לך 4. כל העסקה הייתה עד כך, על מנת שאני אקח ממך. כמו אבא שרוצה לנסות את בנו. הוא רוצה לראות אם הוא קמצן או לא. איך הוא ינסה אותו? אין לילד כלום. הכיס שלו ריק. הוא נותן לו 50 דולר, ואחרי זה למחרת הוא אומר לו, תן לי בבקשה מהבייגלה הזה שקנית. מה הוא אומר לו? לא. זה כל מה שיש לי. הוא אומר, אני נתת לך את כל הכסף, אתה גם לא רוצה להתחלק? רק לעצמך, אז רואים עם מי יש לך עסק.
אז הקדוש ברוך הוא נתן לו שבע, לקח לו ארבע. כל הסיבה שנתן לו שבע זה על מנת לקחת ארבע, הוא מתלונן על זה שנשאר לו רק שלוש. אז מה באמת הטענה פה? אומר לו, אחרי שהצלתיך מכל צרותיך, חייך, מה זה חייך? אני מבטיח לך, חביבי, בלשון שבועה, שאני מקצר שנותיך, שימו לב מה זה מידת הדין, פחד, פחד, פחדים, שאני מקצר שנותיך כמניין התיבות שבפסוק הזה שאמרת. המשפט הזה שאמרת לפרעה, יש בו 33 מילים. 33, אני מוריד לך, נשאר לך 147. היית צריך לחיות כאביך, 180. 33 שנה הלך? למה? על זה שהתלוננת. ויעקב, אין אחד שהיה לו יותר סיבה מלהתלונן. זה לא שעכשיו הוא ימציא שקרים, סתם, פחד מעין הרע. יש כאלה פוחנתלונים, פוחדים מעין הרע. יעקב באמת, היו לו חיים קשים מאוד. דינה, יוסף, עשיו, היה לו הרבה צרות, לבן. רחל נפטרה, אהבת חייו נפטרה, ילדה 36. שומעים? אז באמת הוא סבל המון בחייו. אז מה הוא שיקר? על זה אומרים בסליחות, מה יתאונן אדם חי. כתוב שלושה היו בעצה הזאת. מה זה שלושה היו בעצה הזאת? פרעה היו לו שלושה יועצים. איוב, יתרו ובלעם. כשהוא בא להתייעץ איתם, אם להוריד את התינוקות היהודיים, להרוג אותם בלידה, אז באמת, בלעם אמר, בטח, מה צריך אותם עכשיו? תהרוג. יתרו ברח, לא רצה להגיד משהו נגד היהודים, ואיוב שתק. לא אמר תהרוג, פחד לדבר. אז מה העונש של איוב? אין איסורים יותר ממה שאיוב קיבל. איסורי איוב, ומה דה אומרים? איסורי איוב, זאת אומרת, אין, יותר מזה לא יכול להיות. בניו מתו, לקחו לו את כל כספו, מחלות, צרות. יתרו זכה שמשמשים צאצאיו בתפקידים הכי חשובים, וחותן של משה וכו'. טוב, יש פרשה על שמו בתורה. ומה קרה לבלעם? מת. בלעם כמה זמן סבל? דקה. דקה. כמה זמן סובלים שתוקעים לך חרב בלב? שתי דקות מקסימום. קצת אתה מרגיש כאבים, חולשה, חום, עד שמאבד את ההכרה. כמה איוב סבל? שנים על גבי שנים של יסורים שלא אי אפשר לתאר אותם במילים. מה פה הצדק? לא הבנתי. בלעם שגזר גזרה להרוג, אמר לו תהרוג, סבל שתי דקות. איוב ששתק, סבל שנים. אלא מה רואים מכאן? אפילו יש לך חיים של איוב, צרות, סקרת, קרטו לך לו עלינו רגל, עיוור בעיניים, ילד נפטר, אני יודע מה, אין גרוש, לא מוצא שידוך, אין לך פרנסה, כל יום מחלה אחרת. מי יכול לחיות כאלה חיים? כל עוד אתה חי, אין לך רשות מילה להתלונן. מילה. שום תלונה אין לך. מה יתאונן אדם חי? עכשיו אתה חי, יש עליך ציצית. הרווחת עוד מיליון מצוות היום, שתוק. אל תדבר על הכאבים ועל הצרות. תתרכז בטוב. אבל אני רווק, קשה לי. אתה חי. יש רווקים מסכנים גם נכים על כיסא גלגלים במקומות שלא יודע, לא רוצה להגיד לך איפה. שמחליפים להם חיתולים, אוי לבושה. בן אדם בן 30 צריכים להפשיט אותו, איזה אחות גויה ולהחליף לו חיתולים. לחשוב, יכולת להיות ככה, מה אתה מתלונן שאין לך שידוך? מי חייב לך בכלל? מי חייב לך בכלל שתנשום? מי חייב לך כסף? מי חייב לך שעון? מי חייב לך חליפה? מי חייב לך בכלל שתראה בעיניים? זה הבעיה שלנו. הב, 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 כמו הכלבים, הב, הב, תן. אתה אומר לבת שלך, תעשי לי קפה, again. קום להגיד, ב-any time, בריצה. אני גר פה, אני אוכל פה, מסיעים אותי, נותנים לי, קונים לי.
בסוף מה הוא עושה? שולחים אותו לפסיכולוגית. My parents abused me. זה המחלה היום באמריקה. ההורים שלי התעללו בי. מה? אבא שלו נתן לו איזה 4-5 סתירות ב-20 שנה, הפך אותו להיטלר. התעללו בי. Abused. היום כל הפסיכולוגים או הפסיכיאטרים והפסיכופטים, שלפעמים זה הולך ביחד, הם כבר יוצרים תעשייה של משוגעים. גם מי שלא משוגע, כבר ימצאו משהו שהוא משוגע. יש לך סימפטום כך וכך, גם ממציאים מילים, יש להם כל מיני אותיות. כמעט ואין בן אדם שהם לא דיאגנוסטים עם איזה בעיה רוחנית מסוימת. זה יש לו את הסימפטום כך וכך, והוא ככה, וזה הייפר, והוא צריך ככה. תכלס, שטויות במיץ עגבניות. כל מה שהיום הם מאבחנים, שהוא צריך פסיכולוג וטיפולים וכדורים, כל אחד שני היה לו את זה בדור הקודם, ואף אחד לא התייחס לזה בכלל. שומעים? 33 שנה יעקב הפסיד על משפט של תלונה. כן, בשמחה. למה הוסיפו לו את השאלה של פרעה? ניסיון, כל החיים זה ניסיון. פרעה שואל אותו בן כמה אתה. קודם כל פרעה כיבד אותו מאוד. מהעונשים של הצדיקים בתורה מבינים מה עומק הדין. יוסף שנתיים מאסר על זה שאמר לגוי אל תשכח אותי. יעקב 33 שנה הלכו לו, על מה? על זה שאמר חיי היו קשים. שומעים? דינה קרה, לא את דינה עשו לה מה שעשו לה על זה שמה? שהיא יצאה קצת ודיברה ברחוב. מה, תאר לך שעכשיו דינה הייתה חוזרת לדור הזה לחמש דקות והייתה רואה מה הולכת בקניון מלכה או לא יודע, בגן העיר, לא יודע איך קוראים לקניונים בארץ, קניון הזהב, לא יודע איפה זה. שומעים? תאר לך שדינה הייתה רואה עכשיו אלפי בנות חרדיות עם סלפון ומסטיק. את שומעת? שלא לדבר על היא נוהגת במרצדס של אבא. דינה הייתה אומרת, מה, אם אני קיבלתי כזה דבר, איך אלה בכלל חיות אלה? אבל מה, הכל לפי הדור, ומדקדקים עם הצדיקים כחוט השערה. יהי רצון בעזרת השם. כן, שבועיים הבאים, אין שיעור, אני נוסע מחר לארץ בעזרת השם. לשבועיים של עבודה מפרכת, השם יעזור שהכל יצליח. ונחזור לכאן בשבוע הראשון של ינואר. זה כבר יהיה שנת 2016 למניינם. אם המשיח לא יבוא עד אז, אז איך אומרים, תצטרכו לסבול אותי עוד שנה. אבל אולי כבר, איך אומרים, נוכל לברך ברוך שפטרנו מעונשו של זה, בעזרת השם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.